שלום הרב ספי. שלום מייקי. מה נשמע? אלחמדולillah, ברוך השם, מה שלומך? בסדר גמור, יש לי שאלה הרב. שאל? בעצם מה מקומה של תורת מניטו ביהדות? השאלה מעולה, אנחנו פה במכינת חמדת, עוסקים הרבה במשנת מניטו, וגם אנשים היום כבר גילו אותו ברחבי העולם ובארצנו הקדושה, ובאמת אנשים שואלים, איפה הוא נכנס במסירת התורה, בשלשלת הדורות, בעולם התורה הרחב. אז אנחנו נענה על זה על ידי הדברים שמניטו עצמו אמר. הרב אשכנזי היה מחלק את השתלשלות התורה לאורך הדורות, ממשה ועד אלינו, ל5 תחנות עיקריות. נגיד אותם קודם בקצרה, ואז ניכנס לפרטים. 5 התחנות הן התקופה הראשונה, התקופה האלילית, בה מגיע משה עם הנבואה, שמגיעה דרך צינור הדמיון. לפני 2600 שנים היה חורבן, היפסקות הנבואה והיפסקות העבודה זרה, ואז הכוח המרכזי שעלה זה השכל, והגיע עידן הפילוסופיה, ואז הגיעה הפילוסופיה היוונית, ועוד, אנחנו עוד נעריך בהמשך. התקופה הרביעית היא תקופת ימי הביניים, אותה חותם הארי, עם תורת הקבלה שלו, ובמיוחד חוכמת הפרצוף. הוא בעצם מגיע אחרי התחנה הקודמת, שבה האדם המרכזי זה רבי שמעון בר יוחאי, עם ספר הזוהר, ואלו הם 3 תקופות הראשונות, ועוד 2 תקופות בעידן המודרני. בעידן המודרני האדם גילה את הנפש, אחרי איזה 1000 שנים של פילוסופיה ותיאולוגיה מאוד סכמטיים ומאוד קרים, ופה עלתה הפסיכולוגיה והגיע הבעל שם טוב, והביא את תורת החסידות, שהיא בעצם פסיכולוגיה יהודית, אפשר להגיד. והתחנה החמישית, הלוא היא התקופה הלאומית, הקולקטיבית. במאה ה-19, פחות או יותר, האדם התחיל להרגיש שהוא לא רק אדם בפני עצמו, אלא הוא חלק מקולקטיב. אם זה מימין הלאום או משמאל, החברה. ופה מגיעים הרב קוק בעיקר, וגם הרב אשלג. ומביאים את תורותיהם שנותנות מענה. אז נסכם רגע את השמות הגדולים, משה רשב"י הארי, הבעל שם טוב והרב קוק. עכשיו קצת יותר נפרט. בתקופה הקדומה, העת העתיקה, הייתה תקופה אלילית. אנשים בעצם חוו נוכחות אלוהית בעולם, נוכחות אלוהית בשמש, בירח, בעץ, בכל דבר, ופשוט התגובה הייתה פולחן. אז אלה עובדים לשמש, אלה לירח, אלה לאיזושהי אבן מאוד גדולה, אלה לאיזשהו מעיין, וכן הלאה. זאת אומרת, הכוח שעובד חזק זה הכוח של הדמיון. ופה מגיע משה ומוסר לנו נבואה, והנבואה היא מגיעה דרך הדמיון, ביד הנביאים אדמה. ובעצם הנבואה היא זו שנותנת את המענה לתקופה האלילית, וזה קורה עד לפני 2600 שנים. לפני 2600 שנים קרה החורבן. החורבן קרה בעקבות עבודה זרה. ואז חכמי ישראל, אומרת הגמרא, מתפללים שיפסק יצר עבודה זרה, ואכן יוצא כדור אש מבית קודשי הקודשים בדמות אריה, וככה מסופר באחת האגדות שזה היצר עבודה זרה שבעצם נפסק. והאמת שאנחנו באמת רואים שלאורך ממערב ועד מזרח העולם באמת העבודה זרה הלכה ונדלדלה, ובחלק מהמקומות נפסקה לגמרי, והעולם בעצם מתחיל עידן חדש. אנחנו רואים את הפילוסופיה היוונית, תאלס, אפלטון וכדומה. אנחנו רואים בפרס, בממלכה הפרסית שהשתרעה במזרח התיכון, את זרטוסטרה, שזה דת דואליסטית של 2 אלים רוחניים, זה כבר לא עבודה זרה המרובת אלים והמגושמת. אנחנו רואים את הבודהיזם בצפון הודו שמתפשט לכל המזרח, ובסין את אותם חכמים סינים, לאוצה וקונפוציוס, שבעצם יוצרים מעין דתות לא אליליות. בישראל גם אנחנו עוברים מהנבואה לחוכמה, ופה מתחילה חוכמת הקבלה, ואפשר לומר שהמקובלים ניסו לשחזר את הנבואה באופן אינטלקטואלי, והאדם שנותן בעצם מענה לסגנון של האנושות אז, זהו רשב"י עם ספר הזוהר. כעבור עוד כ1000 שנים העולם נכנס לימי הביניים,
והחשיבה הופכת להיות שכלית נטו, קרה, סכמטית, ואז נוצרות דתות דוגמטיות כמו אסלאם ונצרות, נוצרות פילוסופיות מאוד קרות, אריסטוטליות ואפלטוניות. גם היהדות הופכת להיות מאוד מסודרת, מחושבת, ספרי היהדות מאוד סכמטיים, בסגנון של אולי אפשר לקחת לדוגמה את הרמב"ם, גם בפן ההלכתי וגם בפן האמוני של מורה נבוכים. הדמות שמגיעה ונותנת מענה זה הארי. הארי מגיע בסוף התקופה, והוא בעצם נותן מענה בדמות זה שהוא מחזיר את הפרצוף הנבואי, את השפה הנבואית. והוא מחזיר את הפרסונליות לקדוש ברוך הוא, לאלוהים. האלוהים בעצם הופך להיות ממשהו למישהו. זה מה שנקרא חוכמת הפרצוף, שיש פרצוף, או כמה פרצופים, כמה התגלויות שונות לאלוהים. בהמשך, העולם מגלה העולם חוזר לגלות שיש לאדם גם נפש ולא רק שכל, מגיע בעל שם טוב עם תורת החסידות. החסידות היא, אפשר להגיד, פסיכולוגיזציה של הקבלה, פסיכולוגיה יהודית, והבעל שם טוב וכל ממשיכיו, בזה הם עסקו. במאה ה-19 וה-20, כאמור, האדם מגלה שהוא חלק מקולקטיב, ואז מגיע הרב קוק שנותן מענה לממד הלאומי ולתפיסות הלאומיות, מתוך היהדות כמובן, ומגיע הרב אשלג שנותן מענה לתפיסות הסוציאליסטיות, קומוניסטיות, מתוך היהדות, מהקבלה וכדומה. כל זה נכון וטוב עד מלחמת העולם השנייה. במלחמת העולם השנייה קרה דבר שמוטט את כל התפיסות ששלטו בכיפה על התקופה ההיא, ועל כך בפעם הבאה. כל טוב.